שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק נוסף בדאק 24 גיימינג. היום זה לא פרק רגיל, היום זה פרק תודה וקצת הודעות בקשר לצ'אנל. אז קודם כל תודה ל10 סאבסקרייברים, באמת, כי אני יודע שזה בכלל הרבה, כאילו בטח ילדים צוחקים עליי אחרי שאני אומר את זה, אבל באמת אף פעם לא היה לי ערוץ ביוטיוב ואני מעריך את זה מאוד. אנחנו רואים עכשיו סרטון ברקע שלי, משחק Hunger Games, סרטון די גרוע שלי, הייתי עם קיטרזן, אבל לא משנה. פתחתי קבוצה חדשה, מי שראה ב-FXP, קבוצה שנקראת קוקי ארמי. כל מי שרוצה להצטרף, שמתי קישור בדסקריפשן של כל ב-FXP, אז אתם מוזמנים להיכנס ופשוט שימו את הגלימה ואין תנאי הרשמה או משהו, פשוט כנסו. זהו בכללי. אני עוד מעט מתחיל סדרה חדשה של... לא יודע אם סדרה חדשה, אני כאילו מתחיל לשחק Hunger Games, מצלם את זה. מיינדפלואו, אני לא בטוח שאני אמשיך לצלם, כי לא יודע, כאילו אין לי כל כך מה לצלם שם, זה פשוט survival רגיל, וילדים אמרו לי שזה ממש משעמם. כאן עשיתי דאבל קיל. כן, אז תמשיכו לעקוב אחרי הערוץ. מה אני אגיד לכם? תביאו את חברים שלכם, תעשו לי לייקים, יאללה ביי.